ואולי צריך לדבר על זה שאולי אנצ'לוטי לא מוערך מספיק, אולי אנחנו נוטים להזכיר יותר מדי שהוא לא טקטיקן, והוא לא, אתה יודע, כמו גוארדיולה, או קלופ, שאין לו איזה DNA של כדורגל מאוד ברור, אבל אולי הוא בעצם כן. אולי כי הוא בעצם כן גאון של המשחק, וכן גאון טקטי, כי הוא מבין את הסיטואציה שהוא נמצא, הוא מבין את הסוג משחק שהוא בא אליו, הוא מבין את השחקנים, הוא יודע איך השחקנים יכולים לבוא ולהיות במיטבם, והוא יודע להתאים את עצמו למשחק, אם הוא צריך קצת יותר לסגור ולעשות, אתה יודע, הגנה כמו שהוא עשה נגד סיטי, ובסוף הוא יודע שהוא גם הוא לא כחוב אמיתי של המשחק, זה לא הוא, הוא לא הדבר המרכזי, זה השחקנים, והם אלה שצריכים לבלוט בו, ושמעתי איזה קטע שלו לאחרונה, מזה רעיון, שהוא בא והוא מדבר על העבודה שלו, של מאמן, והוא מדבר על זה שהוא צריך לעשות את הדברים קצת יותר פשוטים, שכדורגל בסוף, בצד ההגנתי אתה יכול, וזה המקום שבו אתה יותר בא לידי ביטוי, בארגון, בסדר, באיך להעמיד את השחקנים, ובסוף בהתקפה זה תלוי בשחקנים, ואתה צריך לתת להם את החופש, אתה לא יכול ללמד את לוקה מודריץ' לתת פס, או את בנזמה, איך לבעוט, ושם הוא נותן להם יותר חופש, הוא לא פריק של המשחק, הוא לא פריק קונטרול, הוא לא צריך לשלוט בכל דבר שקורה, אבל זה נראה שהוא תמיד בשליטה, וכאילו דיוויד, אתה בתור מאמן, ואתה בתור מאמן שאוהב את הכדורגל של פאפ, אולי, אתה יודע, אנחנו צריכים להעריך יותר גם את הגישה הזאת של אנצ'לוטי. תנו לשחקנים לנצח. אני מאוד מעריך את הגישה של אנצ'לוטי. יש כאילו איזושהי נטייה, בגלל שהוא פחות תהיה, כאילו טקטיקן, אבל תשמע, בן אדם שהופך את הקבוצה שלו משיטת משחק אחת ליהלום. ומשנה וזה מצליח לו, זה אומר שהוא טקטיקן טוב, ובן אדם שמחליט שהוא משחק נגד סיטי בצורה מסוימת ולוחץ ככה, ונגד ברסה לוחץ בצורה אחרת, וזה עובד לו, זה אומר שהוא עשה הכנה טובה, זה אומר שהיה וידאו, וזה אומר שעבדו על זה באימונים, והשחקנים קיבלו הדרכות טובות. אני חושב שבסוף בסוף מה שאנחנו קצת מאבדים זה התדמית שלו, שהוא קצת יותר מבוגר, שהמאמנים המבוגרים הולכים ונעלמים מהכדורגל, ואנחנו, הוא פחות נחשף, אתה יודע, וראינו כולם סדרות על פאפ ועל ארטטה, אז יש איזשהו שיגעון סביבה. אתה מת לראות, אז אתה אומר, אתה מת לראות סדרה. אם יוציאו סדרה על אנצ'לוטי, אני אומר לך, הוא ישרוף את כולם, ישים את פאפ בכיס הקטן. אגב, יש קצת דוקוים על הזכייה הקודמת של ב-2022 של ריאל מדריד בליגת האלופות, ושם צריך לשלוח לנו את זה, אחי, זה לא יכול להיות שאתה מסתיר את המידע הזה. אתה צודק, אתה בהחלט צודק, אבל באמת יש שם קטעים מאוד נחמדים שלו. סגור. אני מאוד הייתי רוצה לראות, אני כן חייב להגיד, בסוף תראה, העולם המודרני, לא רק בכדורגל, בכלל, המנהלים הטובים זה מנהלים שמבינים שהנכסים הכי גדולים שלהם זה בני אדם, ולא מה שהם, אתה יודע, מתעסקים בו, זה לא משנה אם זה מכוניות או קבוצת כדורגל במקרה הזה, הדבר הכי חשוב, בוא, וגם בסוף פאפ מדבר על זה, אבל יש לנו איזה קטע שפאפ הוא רק טקטיקה וטקטיקה וטקטיקה, היכולת שלך לנהל את האנשים זה הדבר הכי חשוב בארגון, בסופו של דבר מאמן שיש לו רעיון, וגם אם הרעיון שלו לא שלם, אבל השחקנים אוהבים אותו ומאמינים בו ומעריכים אותו, גם אם הרעיון שלו לא מושלם, הם יעזרו לו לתקן אותו, והם יתאבדו בשבילו איפה שצריך, והם ירוצו עוד אקסטרה, הדבר הכי חזק שלו, אבל זה לא אומר שהוא לא טקטיקן, זה היכולת שלו להתחבר לשחקנים, לסחוף אותם, לגרום, הוא גם חלק מאוד מאוד חשוב מה-DNA של ריאל מדריד, כי בו הוא שם מספיק שנים, הוא הלך, הוא חזר, הוא מייצג איזה משהו מאוד חזק. אני לא מסכים עם התדמית הזאת שהוא לא טקטיקן, הוא כן נותן יותר חופש פעולה, אבל זה שהוא כמאמן מאמין יותר או שהוא לא בטוח שהוא מאמין יותר, הוא מדגיש את זה יותר, יש הבדל, הוא מדגיש יותר את הנושא של
כן לגעת בנפש, כן להיות יותר אנושי, כן בתוך הקלחת של הלחץ המטורף שיש בכדורגל העולמי היום, לתת לשחקנים להביא את עצמם יותר, להתבטא יותר, להיות יותר משוחרר. פאפ אמר בסדרה שלו לשחקנים, תמשיכו לשחק ככה, אקדמיה מוכנה. אנשלוטי לא ידבר ככה לשחקנים שלו בחיים. הוא תמיד חבק אותם, הוא תמיד, אתה יודע, נושם איתם וצוחק איתם וחי איתם, וזה אומנות בעיניי, כי בסוף שאתה מצליח קרב כל כך את האנשים אליך ולעשות יחידה אחת, הייתה לי שיחה על זה יום בבוקר עם זור קמינסקי, המאמן נשים של קטמון ירושלים. דיברנו דווקא על זה, על הקטע שהיום הכדורגל כאילו הפכו את הטקטיקה להכל. אבל יש משהו, אתה יכול לקרוא לזה עתיקות, אבל אני לא חושב שזה עתיקות, אני חושב שזה חשוב, ביחסים בין בני אדם. זה לא הגיוני שהכדורגל הוא טוב, רוץ לשם, תעשה ככה, תעשה ככה, וזהו, בזה זה נגמר. הרי שחקן הוא לא רובוט. ומה שמדהים זה שהוא לא השתנה, כאילו, זהו, וזהו מלפני גם... הוא אומר שהוא הלך והשתנה, הוא אומר, השתניתי עם השנים. כן, אבל אתה יודע, זה מדהים שזה כביכול ממאמן מהדור הישן, שמבין שהוא צריך כאילו, אתה יודע, הוא צריך להיות בן אדם. הוא לא איזה רסר, הוא לא איזה... נו, היום אתה צריך לדבר לשחקנים בגובה עיניים, וזהו. אבל גם... הוא מוצא את זה דרך הדרך הבאית שלו, ודרך הניסיון שלו, ואל שכך שמסתכלים עליו אחרת. בוא, על צ'אבי אלונסו ועל ארטטה לצורך העניין מסתכלים אחרת. כמה הוא? כבר קרוב ל-70 אנצ'לוטי, לא 60 וכמה, 3-4? לא, משהו כזה, זה לא 63-4. הדמות שלך, כשאתה תחשוב על עצמך בחיים היומיומיים שלך, שאתה מדבר עם בן אדם בן 64-5, אתה מדבר איתו אחרת מאשר שאתה מדבר עם מישהו בן 40, בן 35. אז הדמות שלו היא שונה, כשאתה משלב את כל החום והאהבה הזאת, והתחושה הטובה, ומכניס לתוך זה טקטיקה, גם אם היא לא טקטיקה מדויקת כמו של פאפ. אז זה יפה שזה עובד, זה מין איזה סינרגיה טבעית כזאת של הכדורגל שמתחברת ביחד. ועוד דבר קטן, אני לא בטוח להגיד לך שהוא לא מתאמן על הכיפות הפנימיות, ואיך הוא לא אומר לשחקנים, התקפה, תעשו חופשי מה שאתם רוצים, הוא לא... לא רוצה להגיד שזה לא הכדורגל הישראלי, אבל הוא עובד על דברים, זה בטוח, יש לו את הבן שלו שהוא מאוד דומיננטי ועובד איתו, והוא כאילו קצת מביא יותר, בוא, יש לו צוות, אנשים שהוא מנהל. אין לי ספק שריאל מדריד מנוהלת ברמות הכי גבוהות שיש. כשיש לך צוות טוב, ואנשים שאתה יכול לסמוך עליהם, והם עוזרים לך, והם חזקים לך את הנקודות, אולי שאתה קצת פחות שם. אז הוא בסוף הג'נרל באיטלקית, מה שנקרא, ו... בסוף הוא עושה עבודה אדירה, ודיברנו על זה בהתחלה, אני מסיים בזה, אין דרך אחת להצלחה. אתה יכול להצליח בשיטה של מוריניו, של פאפ, של זידן, של אנג'לוטי, של אלכס פרגוסון, של ארסן ונגר, יכול לתת לך עוד אלפי דוגמאות. אין דרך אחת להצלחה, יש דרך שאנחנו אוהבים ומעדיפים אולי כאוהבי כדורגל, אבל אין דרך אחת להצלחה. מסכים, מסכים מה שדיוויד אומר פה. אתה יודע, בגלל המאמנים שאנחנו רואים היום, שהם ממש מהנדסים את המשחק ברמת המילימטר, יש איזה מין תחושה לחשוב שאנשלוטי הוא כזה מאמן של חיוכים וקחו כדור שחקו. וזה, זה, כמו שהוא אומר, זה באמת לא המצב. אני לא חושב שבן אדם היה יכול להיות מאמן ברמות הגבוהות ארבעה עשורים, אם זה היה מצב, כמו שאני חושב שפאפ וקלופ לא היו מצליחים ברמות הגבוהות, אם לא היה להם באמת את היחסי אנוש והניהול הזה. אנשלוטי, לאורך השנים, גם אם תסתכלו, הוא עבד אצל, גם אצל, מעבר לשחקנים, הוא עבד גם אצל בוסים לא פשוטים, אם אנחנו מדברים על ברלוסקוני, רומן אברמוביץ', פלורנטינו פרס, גם ההוא מנפולי, שברח לי השם, דלורנטיס, אז זה הרבה פעמים, זה הרבה יחסי אנוש, זה משהו שרואים. ואני חושב שבאמת במועדון כמו ריאל מדריד עם הרבה כוכבים ועם הנהלה כל כך דומיננטית, זה באמת האישיות המושלמת למאמן. וגם מבחינת רמת כדורגל, אז הוא כן, הוא לא המאמן המודרני, והוא כן עולה למגרש עם חליפה ולא עם טרנינג, כמו שאוהבים היום. אבל בסופו של דבר הוא כן מתאים, וגם... כמו שאמר דיוויד, הוא באמת יש לו את הבן שלו שיגשר על, אתה יודע, כל ענייני הטכנולוגיית הספורט שיש היום. הוא באמת גם חלק מהצוות המקצועי.
העוזר שלו, אגב, בקדנציה הקודמת הוא היה מאמן כושר, מאז הוא השתדרג, מאמין שהוא גם יצא לדרך את... בדיוק, הוא מלמד. איזה בריאל מדריד, מי היה מאמין? כן. ויש איזשהו שלב, הוא גם יצא לדרך אישית, אני מאמין, הוא אמר שהוא... אחד היעדים שלו גם יהיה לאמן את ריאל מדריד, טוב, את זה עוד נראה. אבל כן, דבר אחרון, כמו שבאמת, אתה יודע, יש מאמנים שהשיטה זה הדבר הכי חשוב, והם מתאימים את עצמם, הם מתאימים את השחקנים אליה, פה זה בדיוק ההפך, כמו שנתתי קודם את הדוגמה של בלינגהאם והיהלום, ולפני שנתיים ראינו את זה גם עם השיטה שעשתה טוב לויניסיוס, חושב על דבר, הוא באמת מתאים את עצמו לשחקנים, בעיקר, שאתה יודע, כמו שאמרתי, יש הנהלה דומיננטית ומביאה את השחקנים האלה ומוכרת את האלה, והוא בסופו של דבר כן יודע לעשות את ההתאמות האלה. אין הרבה מאמנים בעיניי שהיו אומרים להם, טוב, שומע, אני מוכר לך את החלוץ שהיה לך הכי דומיננטי בסגל שנתיים, זה שהביא לך את רוב השערים, ותסתדר, והוא היה מביא אליפות ולפחות חצי גמר אלופות. זה דברים שלא תמיד מוערכים מספיק בעיניי. יכול להיות שעם השנה הוא יביא דאבל וזה, השיח עליו יהיה קצת אחר, אבל זה באמת דברים שלא מספיק מדוברים. אני חושב שהוא צריך לקבל קצת יותר קרדיט, וקרדיט שהוא שונה, כלומר, לא להגיד טוב, יאללה, הוא רק מאמן של צ'פחות לשחקנים כזה, וכיפים וחיבוקים ונשיקות וזה, אלא גם מעבר. שמע, לא פשוט לחשוב ברמת השיח הכי פשוטה, הוא משוחח עם אנשים שהם שליש מהגיל שלו. זה לא כזה מובן מאליו, הרבה מאמנים לא שרדו את המעברים. הוא יכול להיות סבא של אנדריק עוד מעט, כאילו, זה, אתה יודע, זה סבא שלהם. כן. אני אומר לך שאני בגיל 39, מאמן שחקנים בני 20, בליגת העל, והם מדברים שפה שאני כבר לא מבין. אז הוא בן 65 עוד מעט, אחי, הם אומרים מילים שזה כאילו בשיח היומיומי שלהם, הם מבינים אחד את השני, ואתה אומר, אין מילה כזאת בעברית, זה לא קיים, על מה להזדל הם מדברים. אז תחשוב שיש עוד 20 שנה פור. הוא אמר בריאיון פעם, השחקנים הם החברים שלי. וזה יפה, וזה יפה, כי בסופו של דבר, כמו שדיוויד אמר, אתה צריך אותם, והם כאילו... הוא מבין שהוא צריך להוציא מהם את המקסימום, וככה הוא מוציא מהם את המקסימום. אני אוהב את הגישה הזאת יותר, ואני פה בשביל באמת להדגיש את זה, ובאמת חשוב לי לדבר גם על זה, וקצת לתת לו יותר הערכה גם על הדברים, על הכדורגל עצמו.